שלום וברכה לכולם. אנחנו התחלנו בשיעור הקודם להסתכל קצת, לנסות להכיר את ידידנו העומס או אויבנו העומס, לא חשוב איך נקרא לו, אבל כדאי מאוד להכיר אותו, אם רוצים להיפטר ממנו. אז מה זה עומס באופן כללי? אני אקרא לכם מהמחברת. העומס מורכב מכמה חלקים. חסימות, סתירות ומשענות. הכל היה נחוץ לילד, אבל לא נחוץ ללומד. בהמשך, יעמיד כל אחד הפרדה בין המיותר לקיומו לבין הכרה לקיומו. אז עכשיו אנחנו נרחיב את הנושא הזה, שנכיר את העומס בפרטי פרטים. אז אמרו לנו, יש בו שלושה חלקים. החלק הראשון נקרא חסימות. מהן חסימות? זה עמוק מאוד. זה גם פשוט וגם עמוק מאוד. בן אדם שנולד, הוא חשוף להרפתקאות החיים, ואין לו יותר מדי אמצעי להתגונן. ולכן, כל דבר שעובר עליו, הוא משפיע עליו מאוד חזק. אז יכול להיות שכלפי חוץ זה לא נראה משהו, אבל לאותו הילד בגיל שלו זה עשה משהו. למשל, אם ילד, נגיד, בן חצי שנה, גדל, נחמד, הכל היה טוב, פתאום הוא בא למישהו ומישהו צעק חזק מאוד עליו. הילד הזה יכול מזה לקבל בהלה שתעשה אותו חרדתי אחר כך המון שנים, בלי שידע למה. אם ילד שתה מים באמבטיה כי הוא נפל, לא החזיק מעמד, אז יכול להיות שכל החיים שלו יפחד ממים. וכן הלאה וכן הלאה. ישנם דברים טראומטיים, במרכאות, כי גם הילד ששתה מים באמבטיה זה לא טראומטי, אבל בשבילו זה טראומטי. ילד שנפל מהמיטה זה לא כל כך גבוה, אבל הוא יכול לקבל מזה פחד גבהים ובהלה. זאת אומרת, הפרופורציה שלו בתור ילד רושמת כל אירוע בצורה מאוד מאוד מוחשית אצלו בנפש, או מה שנקרא בשפת הפסיכולוגים, תת ההכרה. החסימות האלה גם יכולות להתרחש מדברים שגרתיים שקורים וחוזרים על עצמם. למשל, אם מנג'סים לו בבית על כל דבר 20 פעם, הוא מסגל את עצמו לשמיעה מוגבלת, הוא סלקטיבית, הוא חוסם את האוזן. אם יש ריב בבית בין ההורים, ילד מפתח קשיים בריכוז וכו' וכו'. על כל דבר שקורה, משהו הישרדותי נוצר אצל הילד, שלילד זה עוזר, אבל אחר כך זה באוכרנו כל החיים. וזה נקרא חסימות. בשביל שנבין קצת יותר, נרגיש את העניין של חסימה, כמה הוא יקר, אז אני מכיר איש אחד שהוא כותב שירים מדהימים. והוא סיפר לי שכשהוא היה ילד בן 6 או בן 7, האבא שלו אמר לו, מה, אתה כותב שירים? מה, אתה נקבה? נקבות כותבות שירים. אז הוא אמר לי, מגיל 7 עד גיל 30, לא כתבתי שירים, אפילו לא הרגשתי שאני רוצה לכתוב שירים. המקום הזה נסגר אצלי. במקום זה פיתחתי ציניות. בשביל להגן על הרגישות, פיתחתי ציניות. ורק באיזשהו, נקרא לזה מקרה, למרות שזה לא במקרה, פגש מישהי או מישהו שעורר לו את המקום הזה מחדש, ופתאום הוא גילה כמה הוא אוהב שירים וכמה הוא מוכשר ומסוגל לכתוב שירים. 30 שנה הלכו לו לאיבוד. זאת אומרת, החסימה היא לא רק גורמת לי להתנהג באיזו צורה מסוימת, היא מונעת אותי מלהיות אני באמת.
אז אם נחשוב על זה בצורה כזו, יהיה לנו מאוד עצוב לחשוב כמה הרבה מאיתנו עוד סגור בפנים ולא יצא לאור. כמה שאנחנו מתאמצים להיות מיוחדים, וכל המיוחדות שלנו חסומה בהרבה מקומות. ההבנה שזה החסימה כבר עוזרת לנו לא להתייחס אליה כאילו זה מחויב המציאות. זה קרה, זה עבר, אנחנו לא מעניין אותו בדיוק מה קרה. אין פה חקירה לברר מה קרה לנו קודם. מה שחשוב לנו לדעת שזה חסימה, ומתחתיה נמצא דבר טוב, אני רוצה לגלות אותו. אם אני אסיר את החסימה, אני אגלה את הטוב שנמצא בי. וזו ההבנה הראשונה שלנו לעניין החסימה. בהמשך השיעורים הבאים, אנחנו נלמד ונבין עוד נקודות שקשורות לעומס, שהן המשענות והסתירות. כי המציאות כפתה על הילד שלא קיבל את מה שהוא רוצה, ליצור איזו מניפולציה. וזה המשענות שנדבר עליהן בשיעור הבא. בינתיים תנסו לראות בעצמכם אם אתם מזהים מניפולציות בחיים שלכם. ואם לא, נזהה בשיעור הבא. אז שיהיה לכולם המשך ימים טובים ושמחים. ונתראה.